השימוש במערכת הטעמים של יוניטו הוא פשוט ומבוצע בעזרת הצג הדיגיטלי. קודם יש לבחור את סוג המים המסוננים שתרצו, מים קרים, פושרים או סודה לבעלי מערכת אינפיניטי. לאחר מכן יש לבחור בצג טעמים, ואז יש ללחוץ לחיצה על הידית השמאלית להוצאת כוס או שתי לחיצות להוצאת קנקן. החלפת שקית תרכיז במערכת טעמים לאחר ריקון השקית היא פעולה פשוטה. יש לפתוח את מכסה המערכת, לפתוח את המכסה של קופסת הטעמים, להרים את התופסן שתופס את השקית ולהוציא אותה. להטעין שקית חדשה, להוריד את התופסן ולסגור את המכסה של קופסת הטעמים. כעת הוטענה שקית חדשה ואפשר להשתמש במערכת הטעמים.